Hey, nice to see you again. טוב, בסרטון הקרוב אני רוצה לשתף איך נראתה הפריצה שלי. השנה שבה פרצתי, בעצם מגיל 17 עד גיל 22, לא עשיתי כסף, אלא הייתי בגריינד, עבדתי מלא, עשיתי מלא פעולות ולא ראיתי תוצאות. הייתי על האלפים הבודדים בחודש, אם הגעתי לאלפים האלה, במקרה הטוב, היו לי כמה עסקים שניסיתי להרים, כמה דברים שככה עברתי. אני לא אפרט על הכל כאן עכשיו, אני בסרטון הזה רוצה להתמקד במה קרה בשנת הפריצה שלי. מה היה שם? איך נראתה שנת הפריצה שלי, כמה כסף עשיתי בכל חודש, ומה קרה בכל חודש שגרם לי לעשות את הסכום כסף שאתם תשמעו. אוקיי? אז נעים מאוד, אני יועד, למי שלא מכיר. מסתבר שרוב הצופים לא מגיעים מהאינסטגרם, ובאינסטגרם יש לי את ה-10,000 עוקבים, ואת האנשים שככה מכירים את התוכן שלי, ואת הסטורי, ושם אני בעיקר פעיל. אבל רוב האנשים מסתבר לא צופים בסרטון הזה דרך האינסטגרם, כי היוטיוב יש לו אחלה מנוע אורגני. אז nice to meet. זהו, בשנה האחרונה בניתי עסק של 6 ספרות מ-0, ואני רוצה בעצם לבוא ולשתף מה הייתה הדרך, איך זה נראה. איך זה פרקטית, בואו נפתח את זה, נראה, איך נראתה השנה שבה זה פאקינג קרה, שהתחלתי להכניס כסף, real money, לא שלולית money, של כמה אלפי שקלים, אלא באמת הסכומים הלכו וגדלו באקספוננציאליות, ובאמת היו, כאילו זה שנה פשוט פסיכית בחיים שלי, שנת 2024. זהו, יש לנו אינטרו? let's move in. אז תקשיבו, שנת 2024, הנה כמה אני עושה כל חודש ואיך, אוקיי? ינואר, 5,000 שקל. 5,000 שקל בינואר. איך? עשיתי את זה מהעסק של אבא. ינואר, פברואר, היו חודשיים שבהם הכרזתי באינסטגרם, נכנסתי כאילו לתוכן באינסטגרם, ואני מכריז, היי, אני יועד, ואני עוזר לאבא שלי להכפיל את העסק שלו תוך חודשיים. בוא נראה אותי, איך הולך לי, בסדר? התחלתי איתו לעבוד על איזה פאנל בעסק שלו, הוא יועץ עסקי, והתחלנו בעבודה על משהו שעשה לו אזור ה-13,000 שקל. עבדנו על זה חודשיים והבאנו את זה ל-56,000 שקל. עכשיו, בחודשיים האלה אני פשוט מתעד את עצמי ואיך אני עוזר לאבא שלי ומה אנחנו עושים ומה המהלכים. ומי שיגלול בתחתית של האינסטגרם שלי יגיע גם לכמה סרטונים על זה. ופשוט זה מה שקורה בינואר-פברואר. אני מקבל עמלות קטנות של אחוזים קטנים מתוך הגדילה שאני מייצר לאבא שלי. ינואר זה היה 5,000 שקל, שזה מורכב גם מהעסק של אבא וגם מכמה חלטורות, לדעתי חצי-חצי. פברואר, שוב, 2,600 שקל, בלי חלטורות, רק על העסק של אבא. מה זה חלטורות? הייתי משתמש בסקילים קטנים שהיו לי, בשביל לעשות אקסטרה כסף, מדרכים מפוקפקות ושונות. לא מפוקפקות, באמת, פשוט בונה אתר למישהו, מעצב איזה, לא יודע, איזה פלייר, איזה לוגו, או איזה משהו בקנווה, בשטויות, רק בשביל לעשות קצת כסף, כי אין לי מושג מהחיים שלי, ואני כזה, בוא נעשה כסף, ואוקיי, 1, 2, 3, 4, מפוזר, מבולגן, לא יודע מה אני עושה. זהו, אז חלטורות פלוס העסק של אבא, מתעד באינסטגרם במקביל לזה, וזה מה שקורה בינואר-פברואר. אז ינואר יש לנו 5,000 שקל, פברואר יש לנו 2,600 שקל, תנודתי, מרץ, 0 שקל, 0. מה אני עושה במרץ? וואי, עכשיו נזכרתי, אפילו לא רשמתי את זה בסקריפט. במרץ אני לוקח צלם מקצועי. במרץ אני משלם 8,000 שקל לצלם, ואומר לו, אתה צלם אותי 3 חודשים. קח את הסכום הזה, צלם אותי 3 חודשים, אני רוצה יום צילום בחודש, אתה עורך לי את כל הסרטונים, והתחלתי לעלות תוכן מקצועי לאינסטגרם. אוקיי, לקחתי את התוכן שלי עוד שלב קדימה, אמרתי, אני מתחייב, אני רוצה 3 חודשים, למה? כי אני לא פה לחודש, אני לא אבדוק אם זה עובד או לא. אני רוצה להיכנס לאינסטגרם במיינדסט של, אוקיי, עשיתי את התיעוד עם אבא, הבאנו את זה ל-56, מגניב, יש לי קצת עוקבים חדשים, יש תנועה, יש התלהבות, יש קצת תגובות וזה. בואו ניקח את זה עוד שלב קדימה. אני כבר מקבל הודעות של, תעשה לי גם, אני גם רוצה, איך אפשר שתעשה לי כמו שעשית לאבא שלך? כזה, שזה מגניב, ואז אני אומר, טוב, אני רוצה עכשיו מסת סרטונים. יאללה, משלם לצלם, הוא בא אליי פעם בחודש, כל יום צילום יותר טוב מהקודם לו, כי לומדים ומשתפרים מזה.
משלם לו 8,000 שקל, מרץ לא עושה כסף. למה? אני ממוקד בתוכן, אני ממוקד אוקיי, מה אני עושה, מה אני רוצה למכור, מה זה, 0. אפריל, תקשיבו טוב, 158 שקלים. איך? האמת שאני לא ממש זוכר מאיפה יגיע הפלוץ הזה, אבל זה די כמו 0. כנראה שה-158 הזה מורכב מאין לי מושג, אבל אני יכול להניח שזה היה איזה תיקון לאיזה אתר שבניתי בעבר, או איזה כזה שעת עבודה, או איזה אפילו, אין לי מושג. זה כנראה היה משהו סופר שטותי, אולי, מה יודע, בוא'נה, אין לי מושג. כזה, בסדר? זה אפריל, גם שם אני עדיין, כבר יום צילום שני, יוצר תוכן, ממוקד על זה, לא מעניין אותי הכנסה, אני די במיינדסט של, זה יעבוד, לא מעניין אותי איך, אני פשוט עושה תוכן, that's it. מאי כבר, נכון? אפריל, מאי, כן, לא פספסתי חודש. מאי, אני עושה 9,000 שקל, שזה אומר שיש פה איזה זינוק. מה זה אומר? שיש פה מוצר, אוקיי? במאי מכרתי מוצר בסטורי. החלטתי, נכנס לי גיק לראש, ואמרתי, אני רוצה לעשות סדנה. התחלתי לדבר על זה בסטורי, ועם ה-100-200 צפיות שהיו לי אז בסטורי, אני כולי כזה, אני הולך לעשות סדנה לבעלי עסקים, על שיווק, על איך למצוא את הקהל יעד שלך. מי רוצה לבוא? חבר'ה, הכרטיס לסדנה עלה, לא זוכר, כמה מאות שקלים. רציתי שיהיו 12 מקומות, מכרתי 12 מקומות, ואני אשכרה עליתי לטלפון למכור כרטיס של 400 ומשהו שקל, או שזה היה יותר, לא זוכר. היום תגיד לי לעלות לטלפון בשביל כמה מאות שקלים, אני אתן לך כף על הפנים, חוסך את המילים, בסדר? זה כאילו, ככל שאתה עושה יותר, לעלות לטלפון, זה פשוט מדהים בעיניי שעליתי לטלפון בשביל הסכום הזה. וזה כאילו, איזה כיף, כי אין לי פריבילגיה, לא. כאילו, אני בתחילת הדרך, אני לא עושה כסף, אני אעלה לטלפון, אני אמכור ב-420, ומשהו, כאילו, אני אעשה את זה. וזה מדהים, זה מדהים בעיניי. וכאילו, עליתי, ומכרתי את הכרטיס, וכאילו, 12 כרטיסים, ומילאתי את זה. מהסטורי, רק מהסטורי, אורגני בלבד, לא שמתי על זה כסף, לא כלום. כל פעם נכנסו עוד כמה פניות, עושה להם את השיחות, סוגר אותם, בום, יש סדנה. בום, עושה אפסייל בסדנה. כאילו, מאגד אותם, לוקח חדר ישיבות, חצי מההכנסות של הסדנה, הוצאתי על החדר ישיבות, על הכיבוד, על הדברים, כי לא הייתי מחושב, לא חשבתי על איך להרוויח מזה, אלא רק על ההתלהבות מזה שאני עושה סדנה. זה היה מאי, בסדר? עשיתי 2 סדנאות, או 3, עשיתי כמה סדנאות, לאורך מאי ויוני. יוני הכנסתי 2,800, זאת אומרת שבמאי כנראה היו 2 סדנאות, וביוני עוד 1, לא זוכר בדיוק, אבל זה היה קצת כזה, לא מודל שמכניס באמת כסף, אבל יש לקוחות, יש סליקות, יש שיחות מחירה, יש כאילו, רואה כסף נכנס, אנשים סומכים עליי מהאינסטגרם, כל הכנסה שיש לי מפה והלאה בהמשך השנה, אינסטגרם, בלבד. אין משהו, לא עשיתי ממומן, לא עשיתי קמפיין, עשיתי בוסטים, שזה הממומן באינסטגרם בשביל להביא חשיפה לעמוד, אבל לא עשיתי ממומן call to action, יעני מחירה ישירה, דחיפה ישירה להנעת פרטים, למילוי פרטים. קיצור, זה יוני. יולי זה החודש בו אני מחליט שאני עובר לגור לבד. ביולי אני מחליט שאני עובר לגור לבד, אין לי שום הבטחה לאיך אני מכניס כסף בחודש הבא, אני לא רוצה להמשיך עם הסדנאות, כי אני מבין שזה לא מודל שמכניס לי כסף, אני מבולבל, אבל אני אומר, אני חייב לצאת מהבית של אמא, אני חייב לעבור לגור עם הבת זוג שלי, אני רוצה לגור לבד, אני רוצה את המקום שלי, ואני מאמין שזה ייתן לי את הקפיצה, זה מפחיד ממש, כי אני מתחייב לשכר דירה, ואני מתחייב להוצאות, ואף פעם לא עשיתי את זה, ואין לי מושג מה אני עושה, אבל אני אומר, פאק, אני חייב לעשות את זה. ואני זוכר שכמה ימים אחרי שקיבלתי את ההחלטה, סוגר את העסקה הראשונה, עסקה נוספת. אני אתן לכם עוד אינטרו, כי חסר לכם פרטים, איזה עסקה. אני מחליט שאני הולך לעשות ליוויים 1 על 1. למה?
כי בסדנה שמתי לב עד כמה הפורמט הזה של לראות אנשים לכמה שעות יום אחד, לא באמת מאפשר לך לעשות שינוי. ואני רוצה לבוא ולייצר תוצאות ממש משמעותיות אצל אנשים, כדי שיהיו לי סיפורי הצלחה והשם שלי יהיה גדול יותר. ואז אני אומר, אוקיי, סבבה, אז אני רוצה ללוות אנשים לפרק זמן מסוים, כדי לעזור להם לייצר תוצאות משמעותיות, אני אעשה את זה אחד על אחד, כדי שזה יהיה התוצאות הכי משמעותיות שאני יכול, ואז אני אומר, אוקיי, סבבה, אז מה אני מוכר? אני מוכר את התוצאה הזאת, זאת ההצעה שלי, סבבה. אני יודע את זה, אני מתחיל לדבר על זה בסטורי, מוציא עוד מסר ועוד מסר ועוד מסר, פתאום מישהו, הכי מעניין, בוא נדבר, טלפון, סליקה. כסף, כמה אלפי שקלים, עוד מישהו, עוד מישהו, עוד מישהו, וזה הופך את יולי בפעם הראשונה בחיי ל-24,000 שקל, 24,000 שקל, ואני אומר לעצמי, פאק, זאת הפעם הראשונה בחיים, שאחרי 5 שנים של למידה, גריינד, כאילו יזמות, רעיונות, דברים, וכל כך הרבה למידה, שיווק, מחירות, קורסים, סדנאות, טק, טק. בונה, מרגיש פתאום שהמוח שלי והמציאות שלי הם בהלימה מסוימת, כי כל מה שאני יודע סוף סוף בא לידי ביטוי, ופאקינג יש פה 24,000 שקל. בונה, זה מעל הממוצע של האוכלוסייה. בונה, אני בן 22, בונה. וואו, זה פתח לי את הראש. זה פתח לי את הראש. ובאוגוסט, אני כבר, זה החודש שבו אני עובר דירה, וזה החודש גם שעשיתי בו תשתיות לעסק. אמרתי, אוקיי, עשיתי 24,000 שקל, אני עכשיו בונה עם המלווים החדשים שלי את המוצר, אני צריך להבין רגע מה אני נותן להם, בונה איתם לאורך הדרך איתם את המוצר הזה, כי עוד לא בניתי אותו. אני מין פוגש אותם, מבין מה הם צריכים, נותן להם את זה, ואז מייצר איזשהו מבנה לתהליך שהבאים כבר יהיה מוכן להם להיכנס. מה שאני עוזר לחבר'ה שאני מלווה לעשות, זה מין לבוא ולהפוך את האינסטגרם שלהם למנוע פניות, כמו שאני בניתי, כמו שתיארתי את המסע עם אבא שלי, וקיבלתי פניות בוא תעשה לי גם, כמו שהבאתי פניות לסדנה מהאינסטגרם, אז אני אומר, אוקיי, זה הסקיל שלי, התחלתי לעזור לאנשים וללוות אותם בזה, לבוא ולייצר מנגנון פניות מהאינסטגרם. בהמשך זה גם מתפתח בוא נבנה את הפרסונל ברנד, אוקיי? שיהפוך להיות המנגנון פניות. כל המונחים האלה שהתחילו להגיע לארץ, זה היה בשלב מאוד מוקדם, לפני שזה עוד היה טרנדי, וזה מה שזה, זה כאילו קיבל מעטפת נורא יפה וחדשה בשוק. אוקיי, אז באוגוסט אני עושה 10,000 שקל, מכניס עוד איזה כמה ליוויים, עובר לגור לבד, זה רוב הפוקוס שלי בחודש הזה. בספטמבר 24,000 שקל, חוזר לעניינים, אומר לעצמי, אוקיי, התמקמתי, זה החדר כזה שאני עובר אליו, הוא עוד היה ריק לגמרי, הוא היה כאילו לבן לחלוטין, ואז אני כזה, אוקיי, 24,000 שקל, יש לנו את זה, בוא נגדל, כאילו אני אומר, עכשיו זה הזמן לגדול. אוקטובר, 26,000 שקל, מגמת עלייה, אבל קטנה, ואני מתעצבן. אני מתעצבן, זה יכול להצבן גם אתכם שאתם אומרים, מה אתה מתעצבן? כאילו, 26,000 שקל, מתעצבן, בסדר? אני רואה באינסטגרם, אנשים מצליחים, אני רואה חבר קרוב שפתאום קופץ לאיזה 60,000, ואני אומר לעצמי, מה? איפה אני? מה זה? מה קורה איתי? אני לא יכול להישאר למספרים האלה. אני לא עכשיו באתי להתקע על 20, 24, 26, אני רוצה לטוס. אוקיי. נובמבר, אני מעלה מחירים, אני משקיע בסקילים שלי, רגע עושה אופטימיזציה, שזה בעצם ניתוח, בקרה ושיפור לדברים שאני עושה, למחירות שלי, לאיך אני מוכר, לשיווק שלי, איך אני משווק, מבין רגע איזה סרטונים עובדים לי יותר, איזה פחות, מבין איזה סטוריז ממירים לי יותר ופחות, בודק כמה פניות קיבלתי כל חודש, כמה סגרתי כל חודש, את האחוזי סגירה שלי, את האחוזי זה, מתחיל לנתח נתונים ולהבין על מה קורה לי בעסק. כי כבר יש לי דאטה, כבר יש רשימת לידים, פניות, יש רשימת לקוחות, יש כבר צורה על הדבר הזה. בנובמבר הזה אני עושה 42,000 שקל, גם כי העליתי מחיר, טקטיקה מטורפת, לא סלקתי יותר לקוחות, סלקתי ביותר מחיר, כי הערך שלי עלה והתחלתי כבר לייצר סיפורי הצלחה, והיה לי יותר ביטחון לגבות יותר.
העליתי את השירות באיזה 1,000-2,000 שקלים, כל כמה לקוחות, כל כמה הצלחות, הרגשתי בנוח לעלות בעוד 1,000, עוד 1,000, עוד 1,000, ממש כאילו אם אתם רוצים את הדרך כולה זה היה 3,900, 4,900, 5,900, 6,900, 7,900, 7,900 פלוס מע"מ כי הפכתי למורשה ומשם זה כבר גדל וגדל. סבבה. אז זה נובמבר 42,000 ואני משקיע בחודש הזה גם בליווי וכל מיני דברים שאני משלם פשוט מעיף 15,000 שקל לאיזה ליווי מחירות, מעיף עוד כסף לפה ולפה ולפה, ומשקיע בעסק, כי אני אומר, אוקיי, אני לא פה בשביל 40. שמתי לעצמי מטרה, גם הכרזתי את זה באינסטגרם, 80,000 שקל, זה מה שאני רוצה. מוזר שלא 100, כן? אבל 80,000, וואלה, היה לי את הג'וק הזה ל-80, יאללה, אני רוצה כפול. דצמבר, שזה החודש האחרון בשנה, למי שלא יודע, למי שלא הכיר את הנתון הזה, דצמבר הוא החודש ה-12, סתם. אני עושה 60,000 שקל, שזה עוד גדילה. כמו שאתם מצליחים להבין בטח, אתם חכמים. כבר מרגיש שזה מעט, בסדר? איך שאני עושה את ה-60 האלה, אני אומר לעצמי, זה מעט. תראו את המוח הזה, כאילו, כל פעם אני מעגן את עצמי גבוה יותר ממה שאני עושה. זאת אומרת, אם אלהיב אותי לעשות 80, אז ברגע ששילמתי למישהו שילווה אותי נגיד במחירות, אני רואה אותו עושה 120, אני רואה אותו עושה 200, אני רואה אותו עושה יותר. ואז אני אומר לעצמי, 60 אתה עושה. יפה, שברת C. קדימה אחי, אין לך זמן להתעכב על ה-60 הזה. עכשיו, הייתי רוצה שיהיה לי מיינדסט יותר חיובי, אבל בואו, זה הביא את התוצאות, אז פאק איט, כאילו, הכל טוב. אז כל הזמן דאגתי להשאיר את עצמי מעוגן כאילו גבוה, ואז אני מרגיש שאני חייב לעשות יותר, ושהתוצאה השובר הצי שלי מספקת אותי לזמן קצר, ואז אני אומר, אוקיי, איך אני מטיס את זה למעלה. סבבה, אז זאת השנה, בסדר? אם אני עובר על הסכומים בזריזות, זה היה 5,000, 2,600, 0, 158, 9,000, 2,800, 24,000, 10,000, 24, 26,000, 42,000 ו-60,000. והמגמת גרף היא עלייה כמו שאתם רואים, אבל אני רוצה לסכם לכם מתוך זה את הנקודות הכי חשובות שהיו פה. להעיף חלטורות, זה משהו שעשיתי ממש בחודשים הראשונים ועזרו לי לשמור על פוקוס. להביא הוכחה, בסדר? כשעזרתי לאבא שלי בעסק שלו, לא רק זה היה נחמד וקיבלתי עמלות. אני בעצם תיעדתי לאינסטגרם איך הידע שלי יכול להפוך לתוצאות עבור בן אדם. וזה היה הוכחה בשבילי וסיבה שאנשים רצו משהו. כי אם הייתי בא ומבטיח הבטחות לאנשים, זה היה מאוד חלש כי כולם מבטיחים הבטחות ואף אחד לא מאמין לכלום. אני הבאתי את ההוכחות. משם, אחרי שהייתה לי את ההוכחה, שמתי פוקוס על דבר אחד. בהתחלה זה היה הסדנה, הבאתי, מילאתי אותה, 1, 2, 3, הבנתי שזה לא עושה לי מספיק כסף, החלפתי את הפוקוס למודל חכם יותר, ליוויים, גדלתי איתו ל-60,000 שקל, גם, אחר כך גם יותר, גם הייתם אומרים לי, היום זה כבר פי 5, פי 6 מזה, כי יש פוקוס, כי אני יודע מה אני עושה, אוקיי? אז לשים פוקוס על דבר אחד, מדהים. משם הגדילה בתוך ה-24,000 ל-60,000 בשנה הזאת, על מה זה יושב? השחזה של הסקילים של שיווק, מחירות, להבין מה אני עושה, להבין איך אני עושה את זה יותר טוב. כל פעם, שיווק מחירות, זה המשחק הזה. אופטימיזציה. והעלאת מחיר. מה ההבדל בין החודש ל-24 ל-60,000? נכון, היו לי יותר לידים, היו לי יותר מחירות, אבל הפקטור הכי קריטי זה גם זה שהעליתי מחיר, בסדר? העליתי מחיר. ככל שהמחיר שאנחנו לוקחים גבוה יותר, אנחנו נותנים יותר ערך, ואנחנו לא צריכים יותר לקוחות, אלא פחות לקוחות. וזה אומר פחות שיחות, פחות מאמץ, פחות זמן מושקע, ויותר רווח, ולקוח יותר ממושמע. יש מלא יתרונות ללקוח שמשלם יותר. ודבר האחרון, עיגון חיצוני גבוה. כל הזמן היה לי את הבן אדם הזה, או את האנשים האלה בסביבה שלי, או לא רק באינסטגרם, גם ראיתי פיזית איך בן אדם שמתחיל מנקודה דומה אליי, או שאני רוצה להיות במקום שלו, איך הוא עושה משמעותית יותר כסף ממני, כל פעם מדרגה 2-3 קדימה ממני, ואמרתי, אוקיי, אני חייב להיות שם, מה הוא עושה, הסתכלתי, עשיתי, בום. זהו, תכתבו לי על מה לדבר פעם הבאה,
ואם יש לכם שאלות, תגיבו מתחת לסרטון, אני עונה על הכל. Peace.